מנטיס 10 של קבו. הסקירה המלאה, מיד מתחילים. אז המנטיס 10 כבר סוגר בערך שנה בישראל, וזה בדיוק הזמן לקחת אותו למבחן. אותי באופן אישי המנטיס מאוד הפתיע, והוא מתחרה ישיר של האינוקימוקס, של הזירו 10X ושל ה-K11. בואו נעבור עליו ביחד ונצלול לפרטים. אוקיי, אז כסטנדרט המנטיס מגיע עם סוללת 48 וולט, בעלת קיבולת של 18.5 אמפר שעה. לסוללה יש כוח פריקה של 5C, וזה בהחלט יספיק ל-30 אמפר שהבקר יזרוק למנוע. המנוע יכול להכיל עד 1200 וט, ללא שתשימו אותו בסיכון מיותר. הבקר של המנטיס עובד על גל סינוס, sine wave, שנחשב איכותי ושקט יותר מה-square wave שיש לרוב הקורקינטים בשוק. עכשיו בוא נודה באמת, אין דבר כזה קורקינט שטח, כן? אבל המנטיס בשבילים לא סלולים נותן הצגה. הוא מרגיש מאוד נוח ויציב בשבילי אפר וקורקר, ובולמי קפיץ, גם מקדימה וגם מאחורה, עושים עבודה טופ ומספקים חוויית רכיבה נהדרת. אם אפילו תרצו, תוכלו לכוונן את הבולמים לפי אופי הרכיבה שלכם. כסטנדרט המנטיס מגיע עם צמיגי כביש עבים ברוחב 3 אינץ' של חברת אינובה. הצמיגים האלו יעשו לכם עבודה נהדרת גם בצמצום הפנצ'רים וגם באחיזת הכביש. לפני שממשיכים רגע חברים, פרגנו באיזה לייק, יירשמו לערוץ ולחצו על הפעמון לעדכונים נוספים כדי שאני אוכל להמשיך ולתת לכם עוד סרטונים. במנגנון הקיפול, המנטיס הוא המצטיין בקטגוריה ולוקח גם את האינוקים אוקס, גם את ה-K11 וגם את הזירו איקס שלהם מנגנון קיפול נחות יותר. לסטם במנטיס יש דופן נבע של 4 מילימטר, מה שיבטיח שלא תישארו עם הכידון באמצע רכיבה או שהוא ירקוד לכם בצורה אגרסיבית. בגזרת הברקסים תקבלו מערכת הידראולית של זום, אבל תחת המיתוג של קבו. באופן אישי אותי הבחירה בזום קצת מאכזבת, והייתי מצפה לראות בכלי כזה לא פחות מאשר טקטרו. ולמרות זאת, נראה שהמערכת עושה סך הכל עבודה די בסדר, ולא סובלת מנזילות ותקלות כרוניות כמו שקורה בזום של הזירו 10X למשל. במנטיס 10 תקבלו אזעקה שגם תדע לנעול את הגלגל, פיצ'ר חובה שלפי דעתי חסר בהרבה מאוד קורקינטים. המצערת במנטיס היא מצערת אגודל, שלפי דעתי הרבה יותר נוחה והרבה יותר אינטואיטיבית מהמצערת אצבע שיש לה הרבה מאוד קורקינטים. מנטיס 10 הוא הקל בקטגוריה ושוקל 25 קילו, כך שאם יש לכם איזה קומה או שתיים לסחוב, זה בהחלט יקל עליכם. אם תרכבו בלילה, תגלו שהתאורה של המנטיס רחוקה מלהספיק. אמנם יש לדים כחולים ואורות ברקס אדומים שיקלו על הזיהוי שלכם, אבל החוסר בפנס ראשי בהחלט מורגש וחבל. הגיאומטריה של השלדה מצוינת ובאה לידי ביטוי בצורה הכי טובה ברכיבה עם יד אחת. שימו לב איך אני משייט על מהירות של 30-40 קמ"ש עם יד אחת, הכלי מרגיש יציב ונוח יחסית לרכיבה עם יד אחת כמובן. הבורד של המנטיס מספיק ארוך ומספיק רחב כדי לעמוד יציב גם לגדולים מביניכם. לבורד יש כיסוי נגד החלקה ומאחור יש סנפיר למי שאוהב. מגני הבוץ מרגישים מפלסטיק איכותי ונראה שהם לא ישברו לכם בקלות. מרווח גחון גדול וגיאומטריה משובחת יאפשרו לכם לטפס ולרדת מדרכות בצורה אולי הכי טובה שאני חוויתי בקורקינט חשמלי. קחו בחשבון אבל שאם תצטרכו לצפור למישהו שיזוז, תצטרכו להסתפק בפעמון מכני שסך הכל עושה עבודה לא רעה, ובכל זאת בכלי כזה הייתי מצפה לצופר חשמלי איכותי. ואם כל העוצמה הזאת לא מספיקה לכם, ודאי תשמחו לדעת שתוכלו להפיק יותר כוח בשדרוג הסוללה מ-48 וולט ל-60 וולט, וכל זה ללא צורך בהחלפת הבקר המקורי. עדיין לא מספיק לכם? תוכלו להוסיף מנוע קדמי שייתן לכם עוד 1200 וט שיטיס אתכם בעליות. המנטיס מיובא לארץ על ידי רשת אורבניקו מהוותיקות בארץ. חבר'ה הגונים וישרים, כך שאתם יכולים להיות רגועים שיהיה לכם מענה לכל תקלה או בעיה. שורה תחתונה שלי,
אם נשווה דגם בכניסה של המנטיס למתחרים הישירים שלו, האינוק עם אוקס, הזירו 10X והK11, המנטיס לוקח את כולם ברוב הפרמטרים. רכבתם על המנטיס? אהבתם? לא אהבתם? ספרו לי מה אתם חושבים בתגובות למטה. חפשו את המנטיס ברשת אורבניקו ואצל המשווקים הנבחרים. אני מזכיר לכם שאנחנו בישראל ותמיד צריך להתמקח על המחיר, אז שלא תצאו פריירים. מקווה שנהנתם מהסקירה, כתבו לי למטה מה אתם חושבים. תודה שצפיתם, יאללה ביי.